Mató a Catán. Caribeo, Hamut Catán. אבל את צריכה לתפוס אותי גם כן. לא רק אותו, אותי, ביחד. אני בתוך התמונה כולי. לא רק את היד. קלימרו. קלימרו. זה וידאו? איזה יופי. Calimero, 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 Catán, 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 Calimero. Haber seri corim lo Calimero, Catán, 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 Calimero. Este mató a Hamuda. Hamut Catán, Mato Catán, ya fue Catán Serano. ¿A quién? Ya fue Catán. Ya ni hoy voto a Mon Malanta la fin. Cogimos Calimero. זה קוראים לו קלימרו, המתוק הזה. זה החמוד הקטנצ'יק הזה, קוראים לו קלימלו. קלימלו, מתוק, יפה כזה. בואו, כדורגל על החול, קאי. שאני אוהב אותו מלן, מלן, תלפים, מלן. רואים אותו? מלא אוכל, אה? שיהיה בסוף שמן וגדול. כמו שנקרא בעברית, בטטה. לא בידיים, הרגליים, תחזור. אני לא את זרי על התחת שלך, את יושבת על סיגריה. לא, אל תשים אותו, קאי, זה ירד! קאי! קאי, אל תשים אותו במים, אני אומר לך. לא, תעצרי את זה.